ידיים למעלה בבקשה! ידיים חזק, לחיפה
עוד ידיים, יאללה. עוד, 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 עוד. לא להפסיק, 1, 2, 1, 2, let's go! שחררו ידיים, שחררו את הרגליים, לא אכפת לי אם התעייפתם, זה בעיה שלכם.
למעלה למעלה, למטה, צדדים, תפלו לעזור את הגוף, תפלו לבשם עכשיו. אני אומר לתת לבצעים. יאללה, ידיים למעלה. עוד ידיים. נבוא כמי.